אז אנחנו בתרגילים של תיקוני שגיאות בסטורנו, והרעיון כאן הוא שאנחנו צריכים בעצם להשוות בין הפקודה השגויה שנרשמה לפקודה שהייתה צריכה להיות רשומה, אז לכן צריך להיות מסוגלים לעשות את הפקודה עצמה בלי קשר. אחר כך אנחנו מכניסים את שתי הפקודות לטבלה ומשווים ביניהם. אז קודם כל, אם אני רוצה באמת לדעת מה הפקודה שהייתה צריכה להיות, אני ארשום אותה פה בצד. הפקודה שהייתה צריכה להיות על הקדמת תשלום הייתה חובה ספקים זכאים 5,700 פלוס מע"מ. שימו לב, הסכום לא כולל מע"מ. אחר כך אני צריך לזכות הנחות מזומן שנתקבלו ב-5,700 ולזכות מע"מ תשומות. זאת הפקודה הנכונה. זאת הפקודה השגויה, ועכשיו אני אציב אותם בטבלה. ספקים זכאים, הנחות מסחריות שנתקבלו ומע"מ עסקאות. אז זאת הפקודה השגויה. הפקודה הנכונה, ספקים זכאים, כן מופיע בחובה של 6,669, ושתי השורות הבאות לא מופיעות. הנחות מזומן שנתקבלו ומע"מ תשומות. ואני רושם את הסכומים שלהם בפקודה הנכונה. לאחר שעשינו את זה, אנחנו מתחילים להשוות ביניהם. אמרתי לכם שאם יש לכם שני סכומים באותה שורה, אם הסכום הוא בחובה, אתם עומדים על חובה, ואתם עושים הסכום הנכון פחות הסכום השגוי. מאחר וקיבלנו מספר שלילי, זה אומר שזה צריך להיות בצד הזכות. אז אני עובר לכאן ורושם 2106. זה התיקון של השורה. מה שאני צריך לעשות, תיאורטית, אם אתם רוצים לעשות את זה בצורה פשוטה, זה כאילו אותו רעיון, כאילו 0 פחות זה. ובגלל שזה שלילי אני מעביר אותו לכאן. ואותו דבר זה. כנ"ל כאן, זה פחות זה. והנה, יש לנו את פקודת התיקון. אוקיי, אנחנו בתרגיל 10. אז עסק רוכש צורכי משרד ב-8,226 כולל מע"מ. אז בחובה לא היה צריך להיות ציוד משרדי, היה צריך להיות הוצאות משרדיות. המע"מ היה צריך להיות מע"מ תשומות רגיל. ומאחר וזה שולם בצ'ק דחוי, זה היה צריך להיות צ'קים לפירעון. זאת הפקודה הנכונה שהייתה צריכה להירשם. עכשיו, גם הסכומים שגויים. מדובר ב-8,226 כולל מע"מ. נוריד ממנו את המע"מ. נעגל. זה מה שהיה צריך להיות רשום. אז קודם כל אני מתחיל להעביר את הפקודה השגויה לטבלה שלי. אז העברנו את הפקודה השגויה, וכאן אני מעביר את הפקודה הנכונה. עכשיו במקרה הזה, מאחר ואין לנו שום חפיפה, אז מה שיקרה בעצם, אני צריך לבטל את הפקודה הזאת, ובמקומה לרשום את זאת. זאת אומרת, כל הפקודה הזאת תרשם בדיוק אותו דבר פה. זאת צריכה להתהפך. כל מה שבחובה יירשם בזכות, ומה שבזכות יירשם בחובה. וזה התיקון. אז אנחנו בסעיף 11. שאלה 11 אומרת שבעל העסק משך סחורה שעלותה 2,500 שקל. לא כולל מע"מ. נרשמה פה פקודה כלשהי שהיא ממש לא נכונה. אז
הפקודה הייתה צריכה להיות, הרי מדובר במחירה רגילה. ברגע שהוא משך סחורה, המלאי יצא מהעסק, מחירה רגילה. רק בחובה היה צריך להיות משיכות פרטיות. ובזכות מחירות ומע"מ עסקאות. אמרו לנו שהסכום לפני מע"מ הוא 2,500, ולכן אני מוסיף את המע"מ. ובסך הכל הפקודה צריכה להיות על 2,925, זאת המשיכה של בעל העסק. נשים עכשיו את שתי הפקודות האלה בטבלה. אז כאן, בשתי השורות הראשונות הצבנו את השגוי, כאן הצבנו את הנכון. עכשיו, מאחר ואין חשבון, אף חשבון לא חוזר על עצמו, אוקיי? יש לכם שתי דרכים, אחת זה להעתיק את זה כמו שזה, כי זה חייב להופיע וזה צריך להתבטל. או אם אתם רוצים לעשות את זה בצורה כזאת, אתם יכולים לעשות תמיד את הנוסחה זה פחות זה. ואז אם אתם רואים שזה במינוס, אתם מעבירים את זה לצד הזה. עכשיו, גם פה זה מתבטל, מה שבזכות הופך להיות חובה. וזה מועתק לפה. וזה התיקון. הפקודה הזאת בוטלה, והפקודה הזאת רשמה את הפעולה הנכונה. אנחנו בשאלה האחרונה, 12, בעל העסק רכש מקרר לביתו. ברגע שהוא קונה משהו לביתו, כבר מדובר, אנחנו יודעים שמדובר במשיכה פרטית. הוא משלם בצ'ק דחוי של העסק, והמחיר של המקרר הוא 10,764 כולל מע"מ. הוא רשם את זה כציוד של העסק, דבר שברור שהוא לא צריך להיות. אם כך, מה הפקודה הנכונה שהייתה צריכה להיות? שימו לב, מה שבסך הכל היה צריך להיות זה חובה משיכות פרטיות, זכות צ'קים לפירעון. המע"מ הוא לא רלוונטי פה, אתה לא יכול לקבל החזר מע"מ על משהו פרטי. אז שוב, נצטרך לבטל את זאת לחלוטין ולרשום את זאת במקומה. אז אני מכניס את זה לטבלה ועושה את הפעולה. אז קודם כל אני מכניס את הפעולות כפי שנרשמו ומכניס את הפעולה שהייתה צריכה להיות כאן. אז שוב, את זה אפשר להעתיק, כי זאת הפעולה הנכונה שאנחנו רוצים לרשום. אלה צריך להפוך, מה שבחובה יהפוך לזכות, ומה שבזכות יהפוך לחובה. ככה מבטלים פקודה. אז מה שבחובה עובר לזכות, ומה שבזכות עובר לחובה. וזה התיקון. זה הכל.